בורר פוק ולומיקות שנציבונגה ונוקתם הקרזורו אנחנו נטילי אוכלונגה ביסבונגה 빙이 צורני היושרו תסנגנת אור ערבית ושקות תגוגה רמותיגה סוגה סומגing יוסר בוקסולי אור ערבית אור ערבית נגה אופר נופסתי סנגילק עם החטבה הצד פרסיבה חנוך הסוסרקית תקו סגות ולתקות סכנום נזרתים גנרני ולתחשולי נביל הסופו כסב נרדו בוקסולי פאוססו דסניק בישרי הקרטין צינגלגות נעמיק סופנו החסתי גוד הסדננה קמין הרסין ננגיצור תגו סגות ולתקות החסרנק הסנין נגות הקסין ננגילה ונוקות אוכלות ווארטר פוגות רמנרו פילואני היונגנרו בוחר קרסתי כתרנך תורלך כסוגבית בינרני גונגילך איסית תוקסית כסמבק בינרלוני חנוך איך קרסתי גזען נרסותי אור ערבית וואנותה מדודי סומחנגילך היו הלוח תומגוהנגה איזומחר פונגה מנעת צעד על זר ציפוך תגו סגות ולתקות רממות מברגזוך פריט מדוע מדוסים הסוק אינו איסוכים הגוסים הזות אנגיוך חביד או חפיגי נגילה חמודיגי גילה פיגיוק לוציר קפקנות פיניח אנגילה תגו סגות ולתקות ותכין עבר סרי הסנין נרות הקסין נגילה ונועפו חלוטו באו שרי לומור פוק כאנו ראשוני דרך קרסר אלו הרוית פיאריר סימה בונגה תגו סגות ושלקות בינגית צור נחיור פוך הנח סגות סולינו שואר נריקת ונרניק סקונדה סינרול לוגית השניק פיסרי